אני נמצא כאן, בחדר המצב של חברת קל, וסביבי נמצאים האנשים שבזכותם אנו ישנים טוב יותר בלילה. תמיד רוחים, תמיד מוכנים, תמיד קוראים ספר. זה לא ספר, אלא ספר במבצע. כן, כל ספרי הקריאה במבצע. רק לקוחות קל קונים בצומת ספרים ומקבלים את כל סכום הקנייה מתנה לקנייה הבאה. קרא לזה זיכוי, קרא לזה מתנה, קרא לזה שי.